הם התבקשו לשמור את סיבת ההזמנה, טקס הכרזת העצמאות, בסוד. אבל בבואם מצאו את חצי העיר ממתינה להם. סמוך לשעה 4 הגיע דוד בן גוריון. כל חייו היו מסע אל הרגע הזה. זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי להיות ככל עם ועם עומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. לקבל תעודת זהות בשבילי זה הכי ישראלי שיש. זה משהו שמאכיל אותנו בתור עם. זה להרגיש שייכים למדינה וגאים בעם. זה גורם לנו להרגיש יותר בוגרים. אז נזכור מה שהיה ונעשה את זה נכון. ניקח אחריות, המדינה הזאת שלנו לא נגיע לכלום אם לא נזכור מאיפה באנו. דור חדש, קורא את המגרש, רובם לא מנוסים מספיק ולב ליבם נרגש. כמהים לשלום, היד כבר מושטת, אבל ב-GPS הם לא יודעים לאן ללכת. לקבל תעודת זהות זה אומר להיות אזרח המדינה באופן רשמי. זה תחושה שונה, תחושה שאתה באמת שייך למדינה שלנו. זה תחושה שאתה ממשיך את ההיסטוריה והמורשת של המדינה. תפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי ותעניק לעם היהודי מעמד של אומה שוות זכויות בתוך העמים. היי, אנחנו מצרפת. היי, אני מקולומביה. אני מצרפת. אני מפרס. שלום, אני מאמריקה. אני מטורקיה. אני מבלגיה, זה לא צרפת. רק רצינו להגיד לכם שפשוט... אין תעודת ישראל! ישראל זה הכי הכי! ביי! מאז שעברתי מניו יורק לפני 2.5 אני מרגיש יותר מחובר כישראלי לחברה בישראל. מאז שעליתי מארצות הברית לפני 3 שנים אני מרגיש יותר שייך לישראל בגלל התרבות ובגלל האנשים שקוראים במדינה המדהימה הזאת. אני עליתי מהודו ואני מרגישה ששם היה חסר קהילה ופה יש קהילה ממש חזקה. אני עליתי מספרד לפני 1.5 וישראל בשבילי זה כאילו משפחה. די, לא, אל תתקרב. הכי ישראלי בשבילי זה לקבל תעודת זהות. זה גם ישראלי, אבל הכי ישראלי בעיניי זה להתפלל לאלוהים רק כשצריך טובות. מה קרה לך? ישראלי זה לראות כל שנות האירוויזיון ולהגיד שלא זכינו בגלל שכולם אנטישמים. לדעתי, הכי ישראלי זה ללכת למקפיא, לפתוח, להוציא את הקופסת גלידה ולהתבאס שיש שם קציצות. מה יש לכם? זה אולי ישראלי, אבל הכי ישראלי זה אחד עם הומור וציניות, אבל וואלה אצלכם ההומור לא משהו. אבל למה אתה מבאס? ישראלי זה גם מבאס! בסדר, אבל אחי, נו, זה לא מתאים עכשיו. גבירותיי ורבותיי, עוד רגע מתחילים. אנו מכריזים בזאת על פתיחת טקס תעודת זהות של מחזור נפלא. הלו הוא... מחזור!
ישראל, והיא מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת וגזע ומין. תבטיח חופש דת, מצפון, חינוך, תרבות ולשון. תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות. טוב, ראש העיר, מנהלת בית הספר, צוות המורים, הורים ותלמידי שכבת י', ברוכים הבאים לטקס קבלת תעודת זהות 2015 של מחזור נ"ה תיכון אוסטרובסקי. אנו מתכבדים להזמין את כבוד ראש העיר, מר זאב בילסקי, לשאת דברים. תודה רבה, ליפה להבי, מנהלת בית הספר. נמצא איתי איתן גינזבורג, סגן וממלא מקום ראש העיר. הורים יקרים, תלמידים יקרים. ההורים שלי עלו כל אחד בנפרד לפני מלחמת העולם השנייה. היו חולמים, היו צעירים. אמא שלי עלתה מגרמניה, אבא שלי מפולין, נפגשו בחדרה. אמא שלי עבדה במשק הפועלות, אבא שלי עבד בייבוש ביצות, סלילת כבישים. התחתנו, עברו לירושלים, וכשהחלה המלחמה, אבא שלי עם הרבה מאוד צעירים מהיישוב היהודי נסעו לאיטליה להילחם בנאצים יחד עם צבאות בנות הברית.
ההורים שלי כבר נפטרו, אבל לימים מצאתי מכתבים, תכתובת בין אמא שלי שכותבת לאבא שלי באיטליה, וכותבת: נחום, כל כך קשה פה, יש פה קיצוב, אין פה כלום. אחותי הגדולה שכבר נולדה, היא לומדת בבית ספר, ויש רק אוטובוס אחד, אם היא מאחרת אותו היא כבר לא יכולה ללכת לבית ספר, וכל כך קשה, וגם אומרים שתהיה פה מלחמה קשה. אולי עשינו טעות, אולי היינו צריכים להישאר באירופה. ואבא שלי כותב לה מאיטליה: ליני היקרה, לא עשינו טעות, אז תראי, תקום פה מדינה, לא עשינו טעות, קצת קשה, אבל בסוף יהיה אחרת, יהיה יותר טוב. וכשאני לוקח, שומר את המכתבים האלה ורואה אותם וקורא אותם, כשאני עומד לפניכם היום מחזור של כ-260 תלמידי אוסטרובסקי שמקבלים מהם תעודת זהות, אני לא יכול לחשוב על הימים ההם, על ההרגשה שהייתה פה, על הקושי העצום של הקמת מדינה. כשדוד בן גוריון דיבר על הקמת המדינה, 6 צבאות ערב רצו לזרוק את כולנו לים. אלה העובדות, אי אפשר להכחיש אותם, אי אפשר לסובב את כל העניין. 10,000 איש שילמו בדמם כדי שאנחנו נקים פה מדינה ונתחיל את הדרך בתנאים כמעט בלתי אפשריים. היום, 67 שנים לאחר הקמתה של מדינת ישראל, אתם נכנסים למעגל של בעלי זכויות, אבל גם בעלי חובות. ואני הרבה פעמים חושב לעצמי, אולי היינו צריכים לעשות יותר טוב, אולי היינו צריכים להשאיר לכם משהו כבר מסודר, מדינה בגבולות מוכרים, עם הכרה של שכנים שלנו, עם מצב שכמעט כל יהודי העולם באים לחיות כאן. אבל לא הצלחנו. הצלחנו להקים את המדינה, ההורים שלנו. הצלחנו לבסס אותה, הדור שלנו. אבל אתם עכשיו, כשאתם מקבלים תעודת זהות, אתם מקבלים חותמת של שותפים להקמתה הנוספת, לביסוסה, לקימומה של מדינת ישראל. זאת המדינה היחידה שיש לנו כעם יהודי. בשום מקום בהיסטוריה שהיינו שמה הגורל לא האיר אלינו פנים. ופה לפני 67 שנים הקמנו את המדינה הקטנה שלנו. אני רוצה לאחל לכם שתצליחו במשימה, שתבינו את גודל המסע שיש על כתפיכם עכשיו, שתבינו שתוך 2 אתם מתגייסים לצה"ל, נותנים שירות ששום נער או נערה בגילכם בשום מקום בעולם לא נותנים שירות כזה משמעותי למען המדינה שלכם. ואחר כך אתם יוצאים ותתחילו לעשות את הכל כדי שהמדינה הזאת תצליח, כדי שהילדים שלכם, הנכדים שלכם, יוכלו לשבת פה לבטח. אני רוצה להודות לך יפה ולכל צוות המורים על העבודה הנפלאה שאתם עושים בתיכון אוסטרובסקי. התיכון הזה יצא לו שם בכל הארץ. שם שכשאתה אומר אוסטרובסקי אתה אומר מצוינות, אתה אומר דרך ארץ, אתה אומר אנשים שלוקחים על עצמם אחר כחובות במדינה הזאת. וזאת גאווה גדולה בשבילי לברך אתכם היום כראש עיריית רעננה, לאחל לכם הרבה הצלחה בהמשך הדרך. תודה רבה שהזמנתם אותי והרבה הצלחה.
אנו מתכבדים להזמין את מנהלת בית הספר, הגברת יפה להבי, לשאת דברים. ערב טוב, צהריים טובים, צהריים טובים לכל ההורים, התלמידים שהגיעו לכאן היום, ראש העיר שהיה צריך ללכת, סגנו, יש לנו כאן גם את כתבנו, כתב הטלוויזיה איתי ורד, שיושב כאן כמוזמן של נעמי, שאחראית פה על הטקס. זאת הזדמנות להגיד לך נעמי, תודה רבה על העבודה הנהדרת שלך. היום, לפני 67 שנים, הפך היישוב היהודי בארץ ישראל למדינה. ב-14 במאי 1948 כוננה הממשלה הראשונה במדינת ישראל. וביום זה אנו עורכים את הטקס המבטא באופן סמלי את המעבר שלכם, תלמידי אוסטרובסקי, לעולם המבוגרים. הטקס מבטא עקרונות יסוד של אזרחות במדינת ישראל, מדינה יהודית ודמוקרטית, כפי שהוטבו במסמך המכונן של המדינה, מגילת העצמאות. מדינה קולטת עלייה ופתוחה לקיבוץ גלויות, מדינה המושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל, ומחויבת לקיים ערכים של שוויון וחירות לכל אזרחיה, ללא הבדל דת, גזע או מין. אנחנו באוסטרובסקי מחנכים את תלמידינו להפוך לבוגרים אחראים, בעלי מודעות ורגישות לאחר ולסביבה. אנחנו שואפים למצוינות לימודית מתמשכת, ליצירת חוליות נוספות בשרשרת המדענים פורצי הדרך ואנשי הרוח פורצי הדעת ומרחיבי הלב, וזאת לצד הטמעת ערכי יסוד אנושיים של דאגה לזולת וכיבוד זכויות אדם. אנחנו מאמינים שהשילוב הזה של השכלה וערכים הומניים הוא זה שיוביל את מדינת ישראל לעתיד טוב יותר. בחזוני אני רואה את טקס כינון הממשלה בעוד עשור או שניים, כשמי שעוסק במלאכת הרכבת הממשלה הוא בוגר אוסטרובסקי. ובדורות האחרונים שבו לידתם בהמונים, וחלוצים, מעפילים ומגינים, הפריחו נשמות, החיו שפתם העברית, בנו כפרים וערים, והקימו יישוב גדל והולך, השליט על נשקו ותרבותו, שוחר שלום ומגן על עצמו, מביא ברכת הקדמה לכל תושבי הארץ, ונושא נפשו בעצמאות ממלכתית.
דרום אמריקה זה הכי ישראלי לילי, ילדי חוץ בקיבוץ זה הכי ישראלי לילי, פוקים אסימונים שוקים על הקלקה לילי, הספיק לא מספיק זה הכי ישראלי, שרים במבה במבה, מסטיק אלמה, מתל אביב עד בן גוריון, שקל שנקל, אוי כפרה, אריק איינשטיין הגדול, היידה היידה, היידה הייטק, למשטרה 1-0-0, דמקה דמקה, מתקה מתקה, אוהבים אותך שמעון פרס. ערב חדש אבטיח, זהו זה ולא אחרת, כיבוש צנחנים מרקה יעלים, לא לא, אין לנו ארץ אחרת, ים סוף, ים המלח, ים תיכון, ים כנרת, פיסות יובל ושבת שבאה וחוזרת, רק בחג עם אוסף של כברת, אוי מונדיאל אבל בלי הנבחרת, במבה במבה, מספיק אלמה, מתל אביב עד בן גוריון, שקל שנקל, אוי כפרה, אריק איינשטיין הגדול, היידה היידה, היידה היידה, למשטרה 1-0-0, דמקה דמקה, מתקה מתקה, אוהבים אותך שמעון פרס. מגבעת חלפון עד אסקימו לימון, מי מתעסק זה מיקרו, שימי חומוס צ'יפס סלט בצנון, אבל עם דיאט או כל הזירו, ולא לשכוח בחיות כפיים עם הנחיתה, עם התור ארוך לבצע עקיפה, נכון הבטיחו כשנהיה גדולים כבר לא יהיה צבא, כולם על הרגליים לשירת התקווה, קפה תוכי בפדל כי זה הכי ישראלי לילי, גם נשיקה צרפתית וריקוד יווני, מפתח שוודי וויסקי סקוטי בוקר ספרדי לילי, נחמן מאומן זה הכי ישראלי, גוביינה. במבה במבה, מסטיק אלמה, מתל אביב עד בן גוריון, שקל שנקל, אוי כפרה, אריק איינשטיין הגדול, היידה היידה, היידה היידה, למשטרה 1-0-0, דמקה דמקה, מתקה מתקה, אוהבים אותך שמעון פרס, אני פורק סחורה, ווייז אין ברירה, אובמה תעזור, ואלוהים ישמור, אנחנו נשתדל, יש כיפת ברזל, השיר כולו מקורי, רק הלחן עממי.
יותר. אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, בתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. תעודת זהות בשבילנו היא לא רק כרטיס כחול שמעיד על הגיל שלנו או על שמות הורינו. תעודת הזהות היא סמל לעצמאות, לאחריות ולשייכות. היום אנחנו נכנסים באופן רשמי כבוגרים למעגל הזהות של המשפחה, הקהילה, המדינה והאנושות. משפחה. אנחנו פה בזכות המשפחות שלנו שאוהבות אותנו ולימדו אותנו לאהוב. לאהוב גם את מדינת ישראל. המשפחה תמיד דואגת, אוהבת, עושה הכל שנצליח, נמצאת עבורנו כשצריך וגם כשלא. בבית אפשר לבכות ולצחוק, לאהוב ולריב, ולא משנה מה, תמיד יקבלו אותנו. לכן, אנחנו רוצים לומר בפשטות, תודה. קהילה. אנחנו רוצים לחיות בקהילה שבה לאנשים יהיה אכפת יותר אחד מהשנייה. אולי נצטרך לשם כך לזרוק את הסמארטפונים, להתנתק מהמחשבים והטאבלטים ולצאת החוצה. השמועה אומרת שיש שם חיים. בקיצור, לשחק כדורסל, לקפוץ לים ולנסוע לקמפינג, לדבר ולא רק לסמס. לא צריך ללכת רחוק כדי להכיר אנשים חדשים או שונים. יש לנו כאן תלמידים שהגיעו ארצה כמעט מכל מדינות תבל. כל מה שצריך הוא להושיט יד. מדינה. אנחנו רוצים מדינה... אנחנו רוצים מדינה דמוקרטית שדואגת לעני ולחלש. אנחנו מוכנים לשם כך לתרום את חלקנו, לעשות שנת שירות, לשרת... לשרת בצבא, לעזור לזולת ולתת מעצמנו גם כשלא נעים או לא הכי מתאים, פשוט כי צריך. וגם לזכור תמיד שבכל מקום בעולם אנחנו שגרירי המדינה, אז נא להימנע מלזרוק שוקולד על דיילים. המדינה שלנו היא חלק מעולם גדול יותר, עולם שמחלה את עצמו לדעת ושוכח את הטבע. טבע שהיה כאן הרבה לפני שהיו מדינות וגבולות. ננסה כולנו לשמור על כדור הארץ למעננו ולמען הדורות הבאים. היינו רוצים לראות את מדינות העולם מוותרות על גדרות ההפרדה ומנצלות את משאביהן, פחות לביטחון ויותר לחינוך, רפואה, תרבות וספורט, למען אזרחי העולם. אנו שמחים להזמין את רכז השכבה, מר אלעד חפץ, לשאת דברים. שכבת י' היקרה וההורים,
שלום לכולם. צוות החינוך של השכבה ואני רוצים לברך אתכם ביום זה של קבלת תעודות זהות. אנו שמחים וגאים להיות חלק מנקודת ציון משמעותית זו בתהליך ההתבגרות שלכם ובגיבוש הזהות האישית והישראלית שלכם. יום זה, שמוביל אתכם לעצמאות גדולה יותר, טומן בחובו גם אחריות גדולה יותר. אחריות לאזרחות טובה, לחיים ערכיים ולהיותנו אנשים בוגרים וטובים יותר. את הטקס בחרנו לקיים דווקא בתאריך של היום, 15 למאי, משום שהוא נמצא בתווך בין שני אירועים משמעותיים ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל. הכרזת המדינה בה' באייר, 14 למאי 1948, ויום איחוד ירושלים, שיצוין ביום ראשון הקרוב, 17 במאי, הוא היום בו ירושלים המחולקת הפכה למאוחדת בזמן מלחמת ששת הימים ב-1967. צוות החינוך ואני נשמח ללוות אתכם עוד שנתיים בתיכון, ואף מעבר לכך לתוך חייכם הבוגרים. אני רוצה בהזדמנות זו להודות לראש העיר על הגעתו, למנהלת בית הספר יפה להבי, לכל התלמידים שהשתתפו בטקס. המון תלמידים מהשכבה השתתפו בטקס, בין אם זה בהכנה של הסרטונים, בריקודים, בכל ההכנות, וזה מאוד מוערך. ובעיקר אני רוצה להודות לצוות השכבתי, לצוות החינוך השכבתי שהארגן ועבד קשה על הטקס. לרחלי, לילך, טובה, אסנת, תמי, דנה, שרון, לימור, אתיין, אורית היועצת ושרון הפסיכולוגית. תודה מיוחדת וענקית לנעמי ורד, שהייתה המוח, ההשראה והמנוע מאחורי כל הטקס הזה. תודה נעמי. ועכשיו, הרגע שאליו כולנו חיכינו, חלוקת תעודות הזהות. אני מבקש מכל הכיתות לעלות על פי הסדר שאני אגיד. כל כיתה עולה על פי הסדר של התלמידים בסדר הישיבה, על פי הכיתות הבאות, י'1, י'2, י'4, י'5 וי'8 על פי הסדר. אני מזמין את יפה, אורית, נציגת ההורים ורדה, לעלות לבמה בבקשה. אני חוזרת ומודה לנעמי שהפיק את הטקס, לאלעד שניהל את כל הלוגיסטיקה, לכל צוות המחנכים, לג'יני רבין, ללני שהסכימה לעזור לנו בעת מצוקה, לכל התלמידים המשתתפים, תודה רבה.